ברוכים השבים. עכשיו, משקיבלנו מושג כללי לגבי גבולות ולגבי מציאת גבול של פונקציה, נעבור לפתור בעיות. נתחיל בעוד מספר שניות. אנא המתינו. הגבול הראשון שנחשב היום ביחד הוא הגבול כאשר x שואף למינוס 1, נחזור שנית לים, כאשר x שואף למינוס 1, של הפונקציה הבאה. במונה, 2x ועוד 2, ובמכנה, x ועוד 1. הדבר הראשון שכדאי לבדוק הוא, מה יקרה אם פשוט נציב את ה-x שלנו בביטוי? מה קורה אז? כאשר x שווה למינוס 1, נקבל כך, במונה 2 כפול מינוס 1 ועוד 2, ובמכנה מינוס 1 ועוד 1. במונה נקבל 0, ובמכנה גם 0. האם אנחנו יודעים כמה זה 0 חלקי 0? האמת שלא, זה לא מוגדר, נכון? אז הגענו למצב, בדיוק כמו שראינו בסרטון הראשון, שבו הגבול לא יכול להיות שווה לערך הביטוי כשמציבים במקום x את הערך שעבורו אנו מחשבים את הגבול. אנחנו מקבלים תשובה לא מוגדרת. נראה אם בעזרת הגבול נוכל לקבל תשובה טובה יותר לשאלה לאן הביטוי שואף. מכיוון שאנחנו רק מתחילים עם פתרון בעיות גבול, נשרטט גרף ונקבל ככה מושג טוב יותר לגבי מה שאנחנו עושים. נראה את הפתרון קודם בשרטוט ואחר כך באופן אנליטי. אז נשרטט את הגרף. זו מערכת הצירים. בעצם נבצע ניתוח גרפי ואנליטי בו זמנית. ננסה לשכתב את הביטוי הזה בצורה שאולי תפשט אותו. יש לנו 2x ועוד 2. נציג גורם משותף, ואז קיבלנו 2 כפול x ועוד 2 כפול x ועוד 1. 2x ועוד 2 זה אותו הדבר כמו 2 כפול x ועוד 1. כל זה חלקי x ועוד 1. כל עוד הביטוי במונה והביטוי שבמכנה לא שווים ל-0, אפשר לצמצם, נקבל שהפונקציה הזו, שנקרא לה f של x, הפונקציה הזו עבור כל x שהוא לא מינוס 1, אפשר בעצם לצמצם את זה עם זה, ואז בעצם f של x שווה ל 2 כאשר x לא שווה מינוס 1. וראינו שכש x שווה מינוס 1 הפונקציה לא מוגדרת. נכתוב undefined, לא מוגדר, כאשר x שווה למינוס 1. אז איך מסרטטים פונקציה כזו? היא שווה ל-2 בכל נקודה, חוץ מכאשר x שווה מינוס 1, ובמינוס 1 היא לא מוגדרת. כל מה שעשינו בינתיים הוא לכתוב את הפונקציה בצורה קצת אחרת. אפשר לפשט אותה על ידי חילוק המונה והמכנה ב-x ועוד 1, כל עוד x לא שווה מינוס 1. אחרת, מקבלים ביטוי לא מוגדר. נסרטט כעת את הפונקציה. ניקח צבע אדום, פה y שווה 2, ונגיד שכאן x שווה מינוס 1. עכשיו עבור כל x חוץ ממינוס 1, הערך של הפונקציה, הערך של f של x, הוא 2. כאן 1, כאן y שווה 2, כאן 3, כאן 3, וכך הלאה. במינוס 1 הגרף הוא לא מוגדר, נסמן שם חור, ונמשיך את השרטוט בצד שמאל. כדי לחשב את הגבול, אנחנו יכולים לראות עכשיו בגרף, ניקח צבע אחר, נחליף לצהוב, כאשר x מתקרב מצד שמאל אל מינוס 1, אז הפונקציה שווה כל הזמן ל-2, fx שווה 2 עד שאנחנו מגיעים בדיוק למינוס 1, נכון? ובאופן דומה, כשאנחנו מתקרבים מימין, הפונקציה שווה כל הזמן ל-2, עד שאנחנו מגיעים למינוס 1.
אז אנחנו רואים כאן בבירור שהגבול כאשר x שואף למינוס 1 של 2x ועוד 2 חלקי x ועוד 1 הוא 2. נעביר פה קו כדי לשמור על הסדר. לא הוכחנו בצורה פורמלית ממש שהגבול הוא 2. אבל הראינו דרך אנליטית לפתרון. וכך בדרך כלל פותרים בעיות כאלה בשיעורי מתמטיקה. מנסים לפשט את הביטוי ושואלים את עצמנו, אם לא היה שם חור, מה היה הערך של f של x? וכך נבין מה הגבול שלה בנקודה. אז זה לא פתרון פורמלי, אבל זה נותן לנו הבנה אינטואיטיבית. בדרך כלל לא מבקשים הוכחה פורמלית. בדרך כלל ישאלו אותנו רק מהו הגבול, וזו הדרך לפתור את זה. בעצם יש לפעמים עוד דרך שבעזרתה אפשר לבדוק את התשובות. הדרך היא לקחת ערכים ולהציב במחשבון. למשל, מה יקרה אם נציב f של מינוס 1.001? או אפשר להציב גם מינוס 0.999. מה שאנחנו בעצם שואלים הוא, מהו ערך הפונקציה כשאנחנו מתקרבים מאוד למינוס 1? אפשר להמשיך להתקרב יותר ויותר למינוס 1, ולראות לאן הפונקציה שואפת במקרה הזה. כאן ראינו שהיא שואפת ל-2. נסתכל על בעיה נוספת. מהו הגבול כאשר x שואף ל-0 של 1 חלקי x? כאן שרטוט הגרף יעזור לנו מאוד להבין, כי יהיה לנו ייצוג חזותי של מה שקורה. בעצם נעשה את זה שוב בשתי הדרכים. נתחיל בשיטה של הצבת ערכים, ואז נקבל אולי תובנה שתעזור לנו לשרטט את הגרף. נסמן f של x שווה 1 חלקי x. ואנחנו רוצים למצוא את הגבול כאשר x שואף ל-0. נבנה טבלת ערכים של הפונקציה ליד x שווה 0. כאן f של x, ובעמודה השמאלית x. עבור x שווה 0, הפונקציה לא מוגדרת, כי 1 חלקי 0 זה לא מוגדר. נרשום שוב undefined. אבל מה קורה כש-x שווה ל- מינוס 0.01? כש-x שווה למינוס 0.01, 1 חלקי x יוצא מינוס 100, נכון? ומה קורה כאשר x שווה למינוס 0.001? אנחנו מתקרבים יותר ויותר ל-0 מהכיוון השלילי. אז כאן זה יוצא... רגע. יש לנו קצת בעיות טכניות. לצערנו, נאלץ להפסיק כאן, ובסרטון הבא נמשיך לפתור את הבעיה הזו. אז נתראה בשיעור הבא. להתראות בקרוב.